היי, אני אבי, ברוכים הבאים למסע שלי. המסע שלי הוא המקום בו אנחנו נוסעים אל קשר ההבנה בין מקרו, קריפטו, לבין עידן הטכנולוגיה האקספוננציאלי. אני אספר בכמה מילים על עצמי. אני התחלתי בעולם ההשקעות בשוק הנדל"ן, קניתי דירות, מכרתי, השכרתי, בניתי יחידות דיור וכו'. עד שהרגשתי איזושהי תחושה של מיצוי. התעמקתי במשך שנים בשווקים הגלובליים, שוק ההון וכל מה שמסביב. ובשלב הזה החלטתי למכור נדל"ן ולקנות נכסים אחרים, כמו ביטקוין וקריפטו, כי מצאתי בשוק הזה הזדמנויות מאוד מאוד גדולות, אבל מכיוון שזה שוק חדש, מלא הזדמנויות, אז זה גם ג'ונגל שצריך לדעת איך אתה מתמודד בו ומתנהל, וגם שומר על עצמך בדרך. במשך הזמן יצרתי שם איזשהו הון, והחלטתי לקחת את זה ל-level הבא. היו לי תיקי השקעות משלי. לקחתי את זה ל-level הבא והקמתי את BT Partners, שזו קרן גידור שאני מנהל אותה היום. ויאללה, בואו נתחיל. נדבר היום על כמה דברים מאוד מאוד מעניינים. נתחיל ממחזור החוב. העולם בו אנחנו חיים היום נמצא בחוב עולמי שכל הזמן תופח, ואין לנו יכולת אמיתית באמת לכסות את החוב הזה. זאת אומרת, מה שקורה, הגופים שמנהלים את כלכלת העולם, בנקים מרכזיים וכו' שאחראים על השיבר, על הברז הראשי, הם מפעם לפעם ממחזרים את החוב הקיים. אם נקביל את זה לחיים הפרטיים של האנשים בבית, אתם בטח שומעים לפעמים בפרסומות, רוצה למחזר את המשכנתה, לכסות את החובות מסביב וכו'. זה פחות או יותר מה שהם עושים, רק בסקיילים הרבה הרבה יותר גדולים. וברגע שנוצר משבר כלשהו, משבר חוב, אז הם מזהים ונותנים לדברים להישבר, מי שמקבלי ההחלטות על הדברים האלה, הם נותנים לדברים להישבר, אבל לא להישבר מדי. ברגע שהם מגיעים לקצה, הם אומרים, אוקיי, הגיע הזמן. מפעילים את פעמון הפרה, איך שאוהב ראול פול לקרוא לזה, וממחזרים את החוב, מדפיסים שוב כספים. זו גם דרך אגב אחת הסיבות שאנחנו רואים את המספרים כל פעם משתנים לנגד עינינו במהלך השנים. מי ששם לב בעבר, לפני עשרות שנים, דירות נמכרו כאן בישראל בלירות, 400 לירות משכנתה על דירה, ואז היה את המעבר לשקל, שזו נקודת זמן שהייתה הזרקת נזילות, הדפסת כספים מאוד מאוד משמעותית, ואז המספרים שוב השתנו, ואז התחלנו לדבר במספרים אחרים. פעם זה היה 400 לירות, היה 100,000 שקל, היה 50,000 שקל, היום מדברים במונחים של 4 ו-5 מיליון גם, וצפונה. אז מה שקורה, העליית מחירים הזו, זה לא רק אינפלציה. נחלק את זה לשניים. יש את הנושא של האינפלציה, שזו צמיחה טבעית של נכס קיים שהוא מוגבל בצורה כלשהי, ויש ביקוש שעולה למול הנכס הזה. לדוגמה, אם ניקח נדל"ן, מדדים, יש ילודה, יש יותר אנשים בעולם וכו'. יש כל מיני סיבות להגדלת ביקוש לנכס מסוים. אז באופן טבעי הביקוש עולה, המחיר עולה. אבל לצד זה יש את הנושא של שחיקת המטבע. שחיקת המטבע זה משהו שלא הרבה אנשים מתייחסים אליו. זאת אומרת,
גם אם נוצר מצב, לדוגמה היום, שאותו נכס, הביקוש אליו לא עולה, לצורך העניין יש יכולת לגוף שמנהל את הכלכלה, מדינה, ממשל וכו', להכפיל אותו בשתיים. אני אתן דוגמה, לדוגמה יש בבעלותי היום דירה שהשווי שלה 2.5 מיליון שקלים, הביקוש נשאר סטטי, אבל המדינה החליטה להכפיל את כמות הכסף בסירקולציה, באופן כזה או אחר, כנראה שהדירה הזאת תהיה שווה מהר מאוד 5 מיליון שקלים, פי 2 מזה. למה? מעצם שחיקת המטבע. אז אם ניקח את הנתונים של ארצות הברית, זה מחולק בצורה כזו של 3% אינפלציה, 8% שחיקת מטבע. מה שמביא למצב שהאדם נהיה עני יותר משנה לשנה ב-11%. וזה מוביל אותנו לאשליה האופטית של השקעה במדדים. זאת אומרת, אם שמתם לב לאחרונה, המדדים מפעם לפעם עושים שיאים חדשים, ואני שומע את השיח ברחובות, איזה יופי, ה-S&P עשה כך וכך. ממוצע שנתי של 12%. זה יפה מאוד, זה נחמד, לראות התיק עולה בשווי שלו, אבל אם זה הממוצע, אז אתה די דורך במקום. יש מחקר מעניין מאוד שנעשה, שבעצם אם יצא לכם לראות את התנהגות המדדים, את האחוזים שהם עשו לאורך השנים, משנת 2008 לדוגמה, אלו אחוזים לא קטנים. אממה, בגלל השחיקת מטבע, אם אתה לוקח את המדדים ואת העליות שלהם ומחלק אותם בכמות הכסף בעולם שהודפסה במהלך השנים, אתה מגלה דבר מאוד מאוד מעניין, שהמדדים די הלכו הצידה. זאת אומרת שלא חווינו צמיחה אמיתית. רגע, נכון. נכון שהטלפון שלי הרבה יותר טוב מהטלפונים שהיו לפני 10 שנים. זה נכון. זאת אומרת, הבאנו כסף מהעתיד להווה, חברות לבו כסף, התגלגלו, הביאו טכנולוגיה חדשנית. אממה, לא הצלחנו להדביק את הפער. כמות הכסף שהודפסה היא גדולה יותר מהצמיחה שהבאנו במהלך השנים. וזה משהו שחשוב מאוד מאוד לדעת ולהכיר. גם את האינפלציה וגם את שחיקת המטבע. אז בעצם, מה עושים במצב כזה? אם המדדים זה מה שהם יודעים לתת, אוקיי. זה מה שיצא לי לחשוב עם עצמי. אז בעצם חיפשתי נכסים שמנצחים את אחוז העוני הזה שמצטבר משנה לשנה. משהו שנותן מעבר לממוצע של 11%, כי לא חיפשתי רק להגן על עצמי מבחינת שחיקת המטבע והאינפלציה, אלא גם לייצר ערך נוסף, להגדיל את ההון שלי באמת. ומצאתי שיש נכסים שיודעים לעשות את זה לאורך זמן, כמו ביטקוין וקריפטו, אבל נכסים שהם כאן כדי להישאר בלבד, אבל זה לא בא בחינם. יש לזה מחיר. אחד המחירים המאוד מאוד משמעותיים זה מחיר המסע. זאת אומרת, יש כאן גלים. יש כאן מחיר של תנודתיות. בני האדם בנויים בצורה מסוימת, עם רגשות, עם המנגנון של האגו, עם הפסיכולוגיה המורכבת הזו, וכל מה שמסביב, וכשנתקלים בתנודתיות מוגברת של מינוס 30% מההון שמושקע, מינוס 25%, מינוס 40-50%, פתאום הלחץ דם מתחיל לעלות ומתחילים להזיע בלילות, וזו לא המטרה. בשביל זה יש גם גופים שמנהלים את זה עבורך בצורה הרבה יותר קרה, אבל נגיע לזה בהמשך. אז צריך להבדיל באמת בין תנודתיות לסיכון. זאת אומרת, בתפיסה שלי, איך שאני מגדיר סיכון, סיכון זה האפשרות שלי לאבד את הכסף לצמיתות. השקעתי במוצר מסוים, הערך שלו ירד, או נעלם מן העולם, ההון נעלם, מבחינתי זה סיכון, זה הפסד אמיתי. תנודתיות לעומת זאת, זה כשאני מחזיק נכס שאני מכיר ומבין מראש ויודע שהוא תנודתי, אני מוכן וערוך לזה מנטלית,
שהוא עלול לרדת 30 ו-40 ו-50% וצפונה, אבל אני מחזיק אותו לאורך זמן, אני מבין שזה נכס שבסבירות מאוד מאוד גבוהה כאן כדי להישאר, והוא ידע בסבירות גבוהה לייצר לי תשואות עודפות לאורך שנים, אבל אני צריך להכיל את זה. לדוגמה, אם נחזור כמה שנים אחורה, ניקח את ביטקוין, כשהוא נולד ב-2008, התקדמנו ל-2010 וכו', אפשר לראות שבמהלך השנים האלה הוא היה יותר תנודתי מהיום. הוא ידע לרדת 90%, הוא ידע לרדת 80% וכו'. אבל גם אם מישהו באותה תקופה קנה אותו בשיא הגובה והחזיק אותו עד היום, כמובן שאני לא צריך לומר מה התשואה שהוא יצר. נכון, אף אחד לא ידע שביטקוין בזמנו יהיה משהו, יגיע לנקודה שבה הוא הגיע היום, שהוא כבר נכס פיננסי והוא במיינסטרים ופנסיות הולכות לזרום אליו והגופים הגדולים בעולם מחזיקים תעודות סל שלו וכו'. אבל זה כן משהו שצריך להכיר, הוא הנכס אני חושב הכי אסימטרי היום ביחס לסיכון סיכוי בהשקעות שלנו. ניגע בזה בהמשך. נושא מאוד מאוד מעניין שאני רוצה להיכנס אליו זה הגיל האקספוננציאלי, כפי שראול פול מכנה את זה. בעצם כשאני אומר הגיל האקספוננציאלי זה לא הגיל שלנו כבני אדם, זה הגיל של התקופה שאנחנו נמצאים בה. אנחנו נמצאים בתקופה שמספר טכנולוגיות מאוד מאוד משמעותיות מתכנסות יחד לנקודה אחת ומאיצות אחת את השנייה. הטכנולוגיות האלה הן AI, קוואנטום, ביטקוין וקריפטו, שביטקוין וקריפטו זה באמת Game Changer נוסף, זה היכולת שלי להעביר ערך ממקום לכל מקום אחר בעולם שיש בו אינטרנט, ללא גורם מתווך באמצע, מהר מאוד, בעלות שהיא כמעט אפסית. למה זה Game Changer בעצם? המדינות שיש להן מטבע משלהן, currency, מה שנקרא, יש להם אינטרס מאוד מאוד גדול שאנחנו האזרחים, ואם אפשר גם אזרחים מחוץ למדינה שלהם, ישמחו מאוד, ישתמשו במטבע שלהם. זה כמו סוג של כלי נשק. כי אם לא משתמשים במטבע שלהם, הוא לא רלוונטי. אם מחר בבוקר כל מדינת ישראל תקום, אזרחי מדינת ישראל, ויגידו, נגמר, אני לא משתמש בשקל, השקל הופך להיות לא רלוונטי. אבל זה לא קורה, כי בפועל הממשל דוחף לשם, הוא אפילו אוסר עליך לקבל מטבעות אחרים עבור תגמול, עבור עסק וכו', כי הוא רוצה שתשתמש בשקל. דרך אגב, זה הכלי נשק שטראמפ משתמש בו היום בעזרת USDT. למה USDT או USDC? זה על הבלוקצ'יין, זה זורם כמו מים לכל מקום אחר בעולם, וזה מעודד בקלות יתר את האזרחים מחוץ לתיבה שלו, מחוץ לארצות הברית גם, להשתמש במטבע הזה. כי הדולר זה בסיס הכסף בעולם היום, וזה, אני קורא לזה, הבגד הכי פחות מסריח בכביסה המלוכלכת. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות שמטבעות של מדינות אחרות, אם ניקח את הפסו של ארגנטינה וכו', ומטבע של טורקיה, הלירה הטורקית, אפשר לראות שהם התנהלו בצורה כזו לא אחראית בקצב ההדפסות, ובכלל לא הביאו ערך שקרוב להצדקה של זה, אז אפשר לראות את המטבע שלהם נשחק ומאוד מאוד חלש לעומת מטבעות אחרים. אפשר לראות את השקל דווקא באופן יחסי מאוד מאוד חזק לשאר המטבעות בעולם. אפשר לראות גם מול הדולר, ירדנו לאחרונה למתחת ל3 שקלים, שזה מה שנקרא, אני חושב שאנחנו בימים תנכיים. אז אני חוזר לגיל האקספוננציאלי. זאת אומרת, אנחנו נכנסים לתקופה מאוד מאוד מעניינת. התהליך הבסיסי שבו היקום פועל הוא המרת יחידות אנרגיה ליחידות אינטליגנציה. ואנחנו באמצע
של מה שהתחלתי להגדיר, העידן האקספוננציאלי הזה. הטכנולוגיה מתקדמת מהר יותר מהמוסדות והתשתיות שיש לנו כרגע. הכוח החזק ביותר ביקום הוא אינטליגנציה. זהו מה שמבדיל את בני האדם מכל דבר אחר על פני כדור הארץ. וזה פתאום מגיע לעלות הסקה כמעט אפסית. אז אם אינטליגנציה בחינם, מה אתם בעצם מוכרים? מה אני רוצה להגיד? שבעצם יש לנו ערך כבני אדם, לא רק מעצם העובדה שאנחנו חיים. גם הצמח בשדה הוא חי, גם העץ הוא חי, גם בעלי חיים חיים. אבל לנו כבני אדם יש ערך מוסף שזה אינטליגנציה גבוהה יותר, ובעזרת האינטליגנציה הזו אנחנו יוצרים, חושבים, מתכננים. וכשאנחנו הולכים לעבודה לצורך העניין, אם ניקח את הדוגמה של עובד שכיר, הולך לעבודה, הוא מקבל תגמול עבור הזמן, האנרגיה שלו והאינטליגנציה שלו, היכולת שלו לחשוב ולתמרן ולתכנן ולפתור בעיות. אז כשאני לוקח את הדבר הכי משמעותי שיש לנו ביקום, שזה האינטליגנציה, ומוריד אותו למוצר מדף בעלות שהיא כמעט אפסית, זה game changer. זה קפיצת מדרגה של כל הציביליזציה, של כל האנושות, ואנחנו צריכים להיות ערוכים לשם. מה שאני באמת מתרגש לגביו הוא שבינה מלאכותית ורובוטים משתלטים על יותר ויותר מהעשייה, וזה מביא למצב שבני האדם יכולים להקדיש הרבה יותר זמן לקיום שלהם. זאת אומרת, אפשר לראות גם היסטורית שאנחנו חיים היום בתנאים ההישרדותיים הטובים שהיו אי פעם. זאת אומרת, אם פעם, לפני מאות שנים, האדם היה הולך לבאר להביא מים הביתה, לא היה לו זמן להתעסק כל כך בדברים אחרים. אם הוא היה רעב, היה חייב ללכת לצוד, אז כל הזמן הם בעשייה. כל הזמן בני האדם היו בתנאים הישרדותיים כאלה של לצוד, של להביא מים, של הדברים הכי בסיסיים ואלמנטריים שיש. היום אנחנו התרגלנו לעובדה שאנחנו פותחים את הברז בבית ויוצאים לנו המים, והעובדה שמשרות צווארון לבן הולכים למשרד, יושבים במשרד ממוזג, קצת פותרים כמה דברים, קצת מיילים, ומקבלים את השכר שלהם בתאריך של המשכורת שלהם, לוקחים את התגמול הזה, אם הם רעבים, אז הם הולכים לעשות קניות בסופר, וכן הלאה וכן הלאה. זה שונה מאוד ממה שהיה פעם. אז אני חושב שאנחנו בדיוק עכשיו, לפני הקפיצת מדרגה ל-level הבא, זה מתחבר לי גם עם העובדה שאנחנו נמצאים במלחמת עולם שלישית, בתפיסה שלי. ההיסטוריה מלמדת שכל פעם שיצאנו ממלחמה מאוד מאוד גדולה, מלחמת העולם הראשונה, השנייה, האנושות עברה קפיצת מדרגה, היא עברה איזושהי טרנספורמציה. ואיך אומרים, ככל שיותר חשוך, כנראה שאנחנו מתקרבים יותר לעלות השחר. אז זה מה שאני רואה כרגע. כרגע זו תקופה די חשוכה, אני חושב. אנחנו מרגישים את זה, אנחנו פוגשים את זה, אנחנו רואים את זה. אנחנו יכולים לראות שבמדינת ישראל, אני חושב ש95% מהאנשים הם מתגלגלים מחוב לחוב, להלוואות, למשכנתאות גבוהות וכו'. ותמיד השכן הזה חושב שלשכן ממול טוב יותר, אבל הוא לא יודע מה עובר על השכן ממול באמת. תחשבו על שחמט. אף אדם לא ניצח מחשב בשחמט כבר במשך 35 שנה. למה? בני אדם הם מבולגנים יותר. אז בעצם כשאנחנו מגיעים למצב של AI ובהמשך AGI, שבעצם AI זו בינה צרה, AGI זו בינה כללית, זה כבר קפיצת מדרגה באינטליגנציה. כשאנחנו נגיע למצב שאנחנו מטמיעים AGI ברובוטיקה וכולי, זה בעצם, אנחנו יוצרים פה משהו שהוא גדול מאיתנו,
ואנחנו יוצרים פה מוצר כלשהו שמספק זמן, אנרגיה ואינטליגנציה אינסופיים, כי לכל רובוט כזה יהיה זמן, אנרגיה ואינטליגנציה משלו, ואם אנחנו כבני אדם יודעים ליצור את זה, אז יש לנו יכולת ליצור משהו שאין לו תקרה, אין לו סוף, איזושהי אינטליגנציה אינסופית. זה משהו שיש לו יכולת להוציא את כל האנושות מהמטריקס שאנחנו עצמנו בנינו אותו. כמו שאמרתי, זה משהו שהוא מעל האינטליגנציה הקולקטיבית. זהו המשחק הגדול ביותר שמדינות או האנושות שיחקו אי פעם. אז אנחנו יודעים שאנחנו הולכים להגיע לשפע במלוא תפארתו. ואני מעריך שנגיע לשם במסגרת הזמן של 6 עד 10 שנים. אז תרעננו את המטרות שלכם. אתם יודעים שאם יש לכם מטרה בחיים, היא מבדילה אתכם כמעט מכל אחד אחר. למרק טוויין יש ציטוט יפהפה, הוא אומר, 2 ימים חשובים בחייך, היום שנולדת והיום שבו אתה מגלה למה. AI מאפשר לך בעצם ליצור משהו גדול יותר מעצמך, ואני חושב שרוב האנשים על פני כדור הארץ עובדים לא בגלל שהם אוהבים את העבודה שלהם, אלא בגלל שהם רוצים לשים אוכל על השולחן, ביטחון למשפחה. עכשיו פתאום אתם יכולים להשתמש בטכנולוגיות האלה כדי להגשים את מה שרציתם לעשות כילד. אתם יודעים, תשוקות שנובעו לכם בעתיד, לעומת מלצרות וניקיון של חדרי מלון, מה שרובוטים יעשו הרבה יותר טוב מכל אדם. זה הולך לשנות את האנושות באופן מהותי. כמו שאמרתי, אין תקרה לאן שאנחנו הולכים, ולכן העולם ייראה שונה באופן מזעזע, לא בעוד 10 שנים, אפילו בעוד 5 או בשנתיים 3 הקרובות. זוהי החשיבה שבה אתם מצטלבים עם הטכנולוגיה הזו. אני חושב שהקריירה היחידה של העתיד היא יזמות, ובטווח הקצר יכול להיות מאוד שיהיה קשה יותר, כפי שאמרתי. אבל המיינדסט שלך זה הדבר הכי יקר שיש לך, וגם אם נכשלת, עם המיינדסט שלך במקום הנכון, אתה תצליח שוב. לסיכום, אנחנו בפעם הראשונה מחליפים את בני האדם. אז לסיום, רוצים לשמוע עוד דברים מעניינים על AI, קריפטו, שוק ההון וכו', אתם מוזמנים לעקוב.